עכשיו תראו איך זה קשה להוציא ילדה מהאייפד. לפחות מהצפיות אנחנו רוצים. שי? שלום? תראו מה אמא שלי הרכיבה את כל הדבר הזה, וזה קשה, לקח לה מלא זמן. אני רציתי שהיא לא תרכיב את זה, אבל היא בכל זאת רצתה, בגלל זה בחדר של אחות שלי. זה החדר שלי. יש לי מלא לגויים, כמו שאתם רואים. וגם כאן. בקיצור, יש לי הרבה דברים. עכשיו, אמא שלי אוהבת תופים, ואתם יכולים לראות לה שיש לה מערכת, ואני מנגן בה, אבל לא אחות שלי, כי אחות שלי יותר קטנה. בגיל 3. עכשיו אנחנו 8:50 בלילה.